מסילת ישרים לרבנו הרמח"ל, הוא כותב שצריך שיתברר ויתאמת אצל האדם שהוא לא נברא בשביל המצב שלו בעולם הזה, אלא בשביל המצב שלו בעולם הבא. וככה כותב רבנו בכי, שזה הבסיס שעליו סובבת כל היהדות. אדם שיש לו פיקפוק בקביעה הזאת, והוא לא משלים עם המצב שהקדוש ברוך הוא ברא אותו בשביל מצבו, לא בעולם הזה, אלא מצבו בעולם הבא, חסר לו באמונה. רבי ישראל סלנטר אומר שבן אדם הוא צריך להיות כמו עובד בנמל. מה עושה עובד בנמל? הוא כל היום מעמיס סחורות, ומעמיס סחורות על האוניות, והאוניות, אחרי שהם מעמיסים עליהם, הם שתים. העבודה של העולם הזה זה לקחת סחורות של מצוות, מעשים טובים, להעמיס אותם ולשלוח אותם לעולם הבא, לחיי העולם הבא, מצוות ומעשים טובים. וככה אמרו במשלי שואלים. היה איזה שואל רזה אחד שביקש להיכנס לכרם, וחיפש, מצא איזה פרצה אחת דחוקה. נכנס ודוחק, ראה שם ענבים מדהימים, איזה כרם, וואי, כל ענב זה בונבוניירה, מלמיליאן. אכל ואכל 3 ימים עד שישמין. כשרצה לצאת החוצה, לא יכל. אמר איך אני אצא? שואל לא חכם מדי. הוא עשה צום עכשיו, 3 ימים. אחרי זה הוא רזה יותר ממה שהוא נכנס, ואז הוא יצא בדוחק. עמד השואל הזה מחוץ לכרם, ואמר כרם, כרם, מה הועלת לי בענבים המתוקים שלך? כמו שנכנסתי, ככה יצאתי. נכנסתי רעב, יצאתי רעב. אבל אם השואל יודע מראש את המצב שלו, אם היה לו טיפה שכל, מה היה עושה? היה נכנס פנימה, זורק ענבים החוצה, ואוכל כמה שהוא רוצה. אוכל כמה שהוא רוצה בלי סוף, ומשמין בלי סוף, והכל טוב. ככה כל אדם צריך לדעת, שאנחנו בתחנת מעבר. תחנת מעבר חולפת ומהירה, והעיקר הגדול זה לא המצב שלנו פה. פה אנחנו על רכבת, זה המצב שלנו בסוף הנסיעה בעולם הבא. יש אנשים שבאו לעולם ויש להם אוהבים וקרובים וידידים, אישה, ילדים, הם מרגישים אהובים, נחמדים, אהוב למטה, נחמד למעלה, ויש אנשים שהם גלמודים לא עלינו, ערירים, זרוקים, נטושים, מרגישים כמו זרים במדינה זרה ועוינת, הוא לבד בעולם, אין לו אף אחד מסביב. גם אנשים כאלה צריכים לדעת שבכל מצב צריך לעבוד את השם. והסיטואציה הזאת שאתה נמצא בה, כמה שהיא קשה שאתה לבד, היא הכי טובה בשבילך כרגע. ככה בורא עולם החליט. הגלמוד הכי גדול שהגיע לגיל 45 ועדיין לא התחתן, הוא רואה מסביבו אנשים מתחתנים, עושים כבר בר מצוות לילדים שלהם, יש כאלה כבר עם נכדים, ורק אין לו כלום. אני בגיל הזה ואין לי כלום. הוא טוען, ריבונו של עולם, איך אני יכול לעבוד אותך בצורה כזאת? מה אני יכול לעשות בצורה כזאת? אומר רבנו בכי, תדע לך שיש לך מעלות שאין אותם לאלו שיש להם אישה וילדים. אתה גלמוד, אתה ערירי, אתה לבד, אבל יש לך מעלות שאין אותם לאותו בן אדם שיש לו אישה וילדים. צריך לזכור תמיד מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני במצב שלי, לא במצב של השני, כל אחד במצב שלו. אם זה התכלית והקדוש ברוך הוא נתן לך את הניסיון, אז תסתכל כמה קל לך. תסתכל על אלה שיש להם משפחה ויש להם קרובים ויש להם אהובים, לפי גודל השמחה שלהם, ככה לא עלינו גם גודל היגון והצרות שלהם. לא פחות כמה טוב, גם לא פחות כמה לא טוב. וחוץ מזה, יבוא יום שכולם יהיו גלמודים. השם בדד ינחנו, כולם יהיו בודדים. כתוב, אל תירא כי עשיר איש, כי לא ירבה כבוד ביתו, כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו, כי נפשו בחי ויברך. מי מלווה אותו? אין מלווים לו לאדם אלא מצוות ומעשים טובים. גם המשפחה שלו תעזוב אותו בסוף, אז גם הוא יישאר גלמוד. הפטירה, כולם יהיו רק עם השם. אין מלווים לו לאדם, לא כסף, לא זהב, לא חברים, לא משפחה, לא אף אחד. ועוד צריך לזכור שבשביל לזכות לחיי העולם הבא, לא חייב שיהיה לך משפחה וקרובים. והניסיון שאתה עומד בו הוא כל כך חזק, שהעולם הבא שלך יעבור את כולם, עד שאתה בעזרת השם תפנים ותבין ותתפלל שאתה תגיע לעמדה הזאת של עין לא ראתה אלוקים זולתך. לשם אתה צריך לשאוף. אנחנו פה כרגע בתחנת מעבר, וכל אחד בכלים שנתן לו בורא עולם צריך להשתדל להגיע לתחנה הבאה, אבל להגיע עם כמה שיותר כסף וזהב, שהם נמדדים לא בכסף וזהב אלא במצוות ובמעשים.